שלום לכל הבנות, איזה כיף שאתן רואות את הסרטון הזה. אני מקווה שיש לכם קצת מקום ככה מסביבכם בבית, ושאתן מוכנות לקפוץ, ליהנות וקצת להשתולל, אוקיי? כמו שאתן רואות, אני עכשיו בסטודיו, אבל אין פה אף אחד, אני לבד, ואני מאוד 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 מקווה שממש עוד מעט אנחנו ניפגש, ושנוכל עוד פעם לרקוד ביחד וליהנות ביחד. היום בסרטון הזה אנחנו נעשה את הריקוד שלמדנו בשיעור בסטודיו. אנחנו טיפה נחזור עליו ונתאמן עליו, ואולי גם נעשה איזה משחק ככה, לא משחק, אבל ריקוד כזה כיפי ביחד. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד לכם בנות, זה שאתם לא חייבות לראות את כל הסרטון בבת אחת, אתן יכולות להתחיל נגיד רק 2 דקות, 3 דקות ואז לחבות, ולהתחיל ולהמשיך בפעם אחרת, אוקיי? אתן בוחרות, וזה מה שכיף עם הסרטון. אז בואו נתחיל. אני רוצה שתעמדו כולם, אוקיי? ואנחנו ככה ננער טיפה את הידיים. יפה, אתן עושות ככה לקדימה ומחליפות צד, כמו חצי סיבוב ככה, מעולה. אני רוצה שנעשה עם הראש הצידה. מצוין, אתן מרגישות שהראש נמתח. מעולה, מעולה, מעולה. אני רוצה שנוריד את הראש למטה ונעלה את הראש למעלה, ועוד פעם כזאת ולמעלה. מצוין, ועכשיו אנחנו נזיז את הכתפיים. כתפיים למעלה, יפה, מאוד, כל הכבוד. עכשיו אנחנו נעשה בסיבוב לאחור, מעולה, ואז גם סיבוב קדימה, אלופות, כל הכבוד. עכשיו אנחנו נשים את הידיים פה על המותניים, ואנחנו נעשה מצד לצד, מצד לצד, מצד לצד, מצד לצד. ועכשיו עשינו כזה לאט ובקטן, ועכשיו אנחנו נעשה בגדול. מוכנות? 3, 2, 1, ו... פה, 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 חזק, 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 חזק. מצוין, כל הכבוד. ואנחנו נתחיל ללכת במקום, ואנחנו טיפה ככה נתחיל ללכת יותר מהר, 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 כמו כזה ריצה במקום. יפה, ואז לאט, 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 לאט. ומהר, מהר, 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 לאט. לאט, לאט, ומהר, מהר, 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 ולאט. פעם אחרונה. סופר, סופר, סופר מהר, הכי מהר שלכם. ולאט, לאט, לאט. יופי, כל הכבוד. בואו ניקח ידיים לצידי הגוף, ונעלה אותם גבוה. ולצד הגוף, ושוב פעם גבוה. בואו נעשה את זה עוד 4. 3 2, אחרון, למעלה למתוח, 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 ולרדת למטה. תנסו לגעת ברצפה. עכשיו אם זכרתם ואתם זוכרות איך אנחנו עושות בסטודיו, אנחנו שומרות על הרגליים ישרות, אנחנו לא מקפלות רגליים, אנחנו משאירות אותן ישרות, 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 ואז אנחנו נעלה למעלה. כל הכבוד. בואו נעשה לנו כפיים. יס, יס, יס. קדימה כפיים בבית. אלופות. בואו נמשיך, אוקיי? אני רוצה שנעשה את הרגיל. אנחנו נסגור רגליים. אני הולכת טיפה אחורה כדי שתוכלו לראות את הרגליים שלי, אוקיי? ואנחנו נעלה רגל אחת ללמעלה. יפה. ואנחנו ממש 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 ננסה להחזיק אותה למעלה. 1 ו2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, איזה יופי, וואו. מי צריכה לעשות? הלוואי והייתי יכולה לראות אתכם. בואו נעשה את זה שוב פעם, הפעם עם רגל שמאל. 3, 2, 1 ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ולשחרר למטה. איזה יופי, מעולה, מעולה, מעולה. אבל אני מזכירה לכם, כי אני לא יכולה לראות אתכם, אסור לכם להחזיק במשהו. אתם לא מחזיקות ידיים למישהו. אתם ממש עושות את זה לבד, לבד, לבד. ומי שכזה לא מצליחה ונופלת טיפה, לא נורא, אתן ממשיכות. אז
בואו נעשה עכשיו עוד פעם עם רגל ימין, והפעם אני רוצה שנספור באנגלית. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מי שיודעת, סופרת באנגלית, מי שלא, עושה איתי ביחד. 3, 2, 1, התחלנו. ימין למעלה ואנחנו סופרות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יופי, כל הכבוד. בואו נעשה עכשיו עוד פעם. 1, 3, 2, רגל שמאל עולה הפעם, תחליפו רגל, שימו לב שאתם החלפתם. 3, 4, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ולשחרר. אלופות. כל הכבוד. בואו נעשה עכשיו תרגיל אחר. אנחנו נשים את הידיים שלנו פה על המותניים. נכון? איפה המותניים שלנו? תרגישו פה את העצם הקשה. אתם מרגישו פה עצם? לשים פה. יפה. ואנחנו נתחיל לשים את האגן הצידה. ואז קדימה. ואז צד שני. ואז אחורה. ואז הצידה. וקדימה. צד שני. ואחורה, ואז בעצם אנחנו נסתובב, ובעצם מה שעשינו פה זה סיבוב אגן, נכון? בואו נעשה את זה שוב, סיבוב, להמשיך, יפה מאוד, לשמור על הידיים פה על המותניים, כל הכבוד, ועכשיו אמצע, יופי, ועכשיו אנחנו נעשה גם צד שני. אוקיי? 3, 4 ואפ לצד השני, אפ קדימה, אפ לצד, ואפ אחורה. יפה, וכשאני אחורה עם הטוסיק, אני גם קדימה עם הגוף, אני מתכופפת. יפה. 3, 4 והצידה, קדימה, צד שני ואחורה. ו1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, יפה מאוד, ומפה אנחנו נעשה סיבובים, כמו שעשינו מקודם, לצד, ואז סיבוב, וחזרה, ועוד פעם, יפה מאוד, בואו נמשיך, יפה מאוד, מצוין, וואו, הלוואי והייתי יכולה לראות אתכם, אבל כאילו אני רואה אתכם, אתן עושות מעולה, כל הכבוד, והפסקנו, הגענו לאמצע. ועכשיו אני אדליק שיר ואנחנו נעשה את הריקודים שלנו. מוכנות? יס! טוב, מי מוכנה ללמוד תנועה חדשה בריקוד שלנו? אנחנו נלמד תנועה אחת חדשה שתנסו ללמוד אותה דרך הסרטון הזה, ובסטודיו, כשאתם תחזרו לשיעור, אנחנו כמובן נחזור על זה עוד פעם ביחד. אז התנועה החדשה היא תהיה כזאת. אנחנו לוקחות את יד ימין, כולם להרים את יד ימין, להראות לי את יד ימין. יפה. אנחנו נסגור את ראש, ואנחנו נעשה אפ. יפה. ואז טק. 3, 4 ולתפוס למטה. יפה. עוד פעם. 3, 4 ויד ימין. לתפוס למטה. מעולה. עוד פעם אחרונה. 3, 4 ולתפוס למטה. מהמם. עכשיו אנחנו נעשה את זה עוד פעם, אבל הפעם עם יד שמאל. בואו נרים את יד שמאל. כולם תראו לי. מצוין. 3, 4 ולתפוס ולזרוק. לתפוס ולזרוק. פעם אחרונה. לתפוס ולזרוק.
כל הכבוד. אז אנחנו נעשה כזה דבר. 1 ו2, 3 ו4, ועוד פעם. 5 ו6, 7, 8. אבל רגע, למדנו לספור באנגלית. אז בואו נספור באנגלית, כי בריקוד תמיד סופרים באנגלית. אז 3, 2, 1 ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מצוין. עכשיו אני רוצה להביא לכם משימה. כשאנחנו נעשה את זה עכשיו, אני רוצה שתעשו את זה הכי חזק שאתן יכולות. לא לעשות את זה קטן כשלא רואים, לעשות את זה חזק, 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 חזק. אוקיי? בואו ננסה. 3, 2, 1 ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יפה מאוד, אלופות, אלופות, אלופות. עכשיו אנחנו נעשה את זה עוד פעם עם המוזיקה, ואנחנו נוסיף בסוף את התנועה החדשה. כשאנחנו נשתולל, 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 ואז נעצור, אני אסמן לכם ונעשה את זה ביחד. Do I wanna do? טוב.